תראה, עכשיו אנחנו בלטרון, אז השאלה מי שהגיון לנסוע דרך קטריה, נראה לי שזה לא הגיוני. אנחנו בלטרון, אתה מבין? זה לא... זה לא... אה, תמי ג'נין, כן, הנה את פה, מצאתי אותה. היי, תמי, אני נעמה. כאילו אותי שהמעבר סגור, או יותר נכון המעבר פתוח, אבל עושים שם עבודות בכביש, אי אפשר להיכנס משם. אנחנו נכנס ממעבר שנקרא מעבר ג'יפ, משם המשטרה הפלסטינית תלווה אותנו, ואנחנו נגיע למוזיאון על שם ערפאת, יסבירו לנו שם על המוזיאון, נשב, נדבר. בסיום הדיבורים אנחנו נצא לסיור ברמאללה ובסוף אנחנו נקנח בישיבה באיזה מסעדה כנראה ונוכל סיום בשואר בשעה 3 עם הכל לפי התוכניות אחריך האוטובוס? שכן, אחריך. חבר'ה, אנחנו ברמאללה. ברמאללה הייתי כבר פעמים רבות, פעם שנה ב-2002. הגעתי למוקטה לפגוש את הראיס, זה היה במסגרת ערפאת. יום שבו חברינו הפלסטינים, פורום משפחתי, הגיעו לירושלים ותרמו דם, נסענו אותם ביחד לרמאללה, לבית חולים. אנחנו תרמנו דם, באנו לערפאת, למוקטה, ובאנו לו מסמך, מכתב שאנחנו מבקשים, אדם, אמרנו, אדם הוא אותו דם, ואנחנו מבקשים להפסיק את שליחות הדמים. הוא הנהן, וכנראה שאחרי שהלכנו, אז הוא... כמו שאנחנו יודעים, שפיכות הדמים המשיכה לצערי. הנה KFC, מי שרוצה לאכול. KFC. אנחנו עושים מסלול נגדי. כן, אתה מורא. הולי, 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 רגע. תגיד ברמה. אנחנו מאוד שמחים ונרגשים היום לארח אתכם אצלנו. זה דבר גדול שאתם מגיעים אלינו בנסיבות כאלה לא כל כך טובות ומעיקות על הקשר בין הפלסטינים לבין הישראלים. אבל בכל זאת, הדלתות אצלנו תמיד פתוחות, ושוב ברוכים הבאים. היא הייתה בירושלים. ויש לה את הזכות לחיות בביטחון ובשלום. לכן, ישראל מעטרפת פינה כדאולה. אבל ישראל לא הכירה בנו כמדינה. עטרפת פקט במנדרת חיים פלסטינים. רק היא הכירה באשר כנציג בלעלי לעם הפלסטיני. אבל במנדרת מה אסמו עטרף מתבדל? וזה בהגיון שמו לא הכרה הדדית. אם עטרף בסיר בין דאולה מקבל דאולה. כי ההגדרה הדדית זה בין שתי מדינות, בין שתי אישיות פוליטיות. זה המשרד של היושב ראש
יאסר ערפאת, שירוש לשעבר. טוב, יובל, אני רוצה רק לשאול ולהגיד לכולם, אתה יודע מה המשותף, המחנה משותף ביני לבינך? כן, יש כאן. אותו אדם. שחול. נחש, כן. שחולים. שחול. שנינו אחים שחולים. הוא היה בצהל. הייתי. היה. טוב, שחול לא ימנע מאיתנו להמשיך את העשייה למען השלום באמת. עובדה, מה שאתה עושה, מה שאני עושה, גם כן, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. אני כפלסטיני יכולתי לקחת נשק ולהגיד, אני רוצה להתנקם בישראלים. זה לא שיטה, זה לא מוצלח. ניסינו את זה, וזה לא טוב. וזה חוזר חלילה אלינו. ולכן, הידברות, זו הנוסחה הנכונה. זה לשבת ולדבר ביחד. לפתוח את הלבבות, לשים את הכל על השולחן, לא כחל וסרק. ולהגיד מה שיש לך על הלב, ותשמע, ותקשיב גם. ונמשיך לעשות. הוא ביקש את עזרתי, להסיר את אחיו לרמב"ם. נעניתי לבקשה. בשבילי זה הייתה בקשה כמו שכן שלי מפרדס חנה, במקרה השכן הזה הוא מעבר לגדר, אבל אותו דבר. ומפה בעצם זה התגלגל, התחלתי לקבל בקשות להסעה, התחלתי לבקש עזרה מהמעגלים קרובים ויותר רחוקים, וככה התגבשה קבוצה של מתנדבים, שמה שאתה רואה פה זה פחות מעשירית מכמות המתנדבים. אם הייתם מרשים לנו, הייתם צריכים לארגן לנו את זה ברואבי. 600, לא? ברואבי יש 15,000 מקומות, אז ברואבי שם היינו נפגש פנים אל פנים של אנשים, בני אדם, ללא קשר לדת, ללאום וכו', פשוט מכירים אחד את השני, ואני חושב שזה בסופו של דבר המצע של הפיוט, ביום שבו אינשאללה בקרוב ייחתם ההסכם, אז יהיה מצע שעליו אפשר יהיה להתקדם. כן, יהיה רצון. איך קוראים לך האומן? מוחמד קלש. מוחמד קלש. נכון. תודה רבה. מתנה יקרה עליי ועלינו. מפתיע אותי לדבר עברית. אני מקווה שנמשיך להגיע לשלום אמיתי בינינו. וואו, אפשר לי להגיע. שתפתי ירדן. אל העדיין לשמה לעזר, איך הייתי שלי? נשכורכם ג'זיר השוקר על הדעווה והסתדאפה. متطوعي جمعيات الطريق الى الشفاء ينقلون المرضى الفلسطينيين الى المستشفيات بشكل يومي. القضيه لا هي فقط هي هناك في توجهين، التطرف ينادي باستمرار الصراع والانسانيه تنادي بانهاء الصراع. في زين فلسطين بخلخلتم لتودعه של שכניכם הפלסטינים באהבה ואהדה שאתם מעניקים למטופלים ומשפחותיהם. יישר כוח והוקרה, הוועדה הפלסטינית לאינטראקציה עם החברה הישראלית, אש"ף, רמאללה. לדוקטור נאסר אל-קודמי על ההדה, التصوير المكثف وانا بصراحه في المره الاولى اللي بدخل هذا المتحف للاسف بعتذر معاهم اسرائيليين بميوخات شاني لو ديبرتي اتام 22 سنه במשך 22 שנה הוא לא פגש שום ישראלי ולא דיבר עם שום ישראלי כי הוא עובד ברשות ברמאללה ואין לו למה לפגוש אותו. הקשר התאפשר כי אמא שלו גדלה בארצות הברית ויש לו מילים, כי לצערי הרב הלכתי פעמיים לנסות ללמוד ערבית ולא נכנס. פעם שלישית. גם זה ניסיתי, גם זה לא נכנס. As you know, of course, this is Yasser Arafat Museum. Hassan gave me all the credit. Thank you, Hassan. But of course, it's not true. This is the culmination of a work of a team. I had the honor to lead the team, but it's not only me. Solution that provide for the national existence of the two sides, meaning two states, Israel and Palestine, living side by side. אני הצטרפתי לעמותה בשנת 2011. אלמונת אלה אל-ג'מעיה פי עם 2011. והקמנו אז את הסניף העזתי. עבד, leads our struggle, and we are still in the same direction toward just peace between the Israeli and the Palestinians. To be a member of the movement of the Red Cross and Red Crescent, you have to define your geographic border.
אני הייתי שוטר, ו... כמו אומרים, חייל במלחמה, לוחם. אם יש מלחמה, אז החיילים הולכים ללחם במלחמה. זאת הסיבה. כמו החיילים שלנו. זה פי איי איי. אז אתה גר במקום טוב. זה הפסר. אפשר לעצור לרדת? הסיור לפי דעתי מאוד חשוב. מצאתי את עצמי במוזון של יאסר ערפאת, על שם יאסר ערפאת. ראיתי את הנרטיב הפלסטיני, וכמו שאמר אחיינו של ערפאת, שדיבר איתנו אחר כך, הם באמת, אולי יש חלקים שהם לא העלו את הכל, אבל הם מאוד ניסו להיות אובייקטיביים בסיפור של הנרטיב הפלסטיני, שרבים בארץ מתכחשים לו. השיחה שהייתה אחרי זה הייתה מרגשת, הסיפורים שאלו, המחוות בין הוועדה לאינטראקציה לבין יובל גם ריגשו מאוד, ובשבילי זה לחזור חזרה לרמאללה, הייתי פה בשנת 2000, בקורס שהייתי פה, וזה מדהים לראות כמה בעצם החיים פה במרחק של מעט קילומטרים חיים כמו שלנו בארץ, והיינו יכולים באמת, אם הגבולות היו פתוחים, גם אנחנו היינו נהנים וגם הפלסטינאים מחיים ביחד ובשלום. אני חושב שאנחנו כולנו מאוד מאוד התרגשנו לפגוש אתכם, מסר שגם היה לכם להעביר אלינו, וזה היה מאוד מאוד חשוב במפגש. וכמובן תודה רבה על כל הארוחה המדהימה הזאת. אני רוצה לבקש מאיברהים מואסי, הוא חבר ועד מנהל שלנו שבדרך לחלמה, להגיד כמה מילים. וזו הזדמנות טובה, פגישה של אחים, שתמיד חלמתי שהפגישות שלנו יהיו מסיבות, לא מכוח העוינות שהייתה בעבר ולהצלת חיי אדם, אלא מכוח שאנחנו נבנה את העתיד שלנו שלא נצטרך לאירועים מסוג זה. הוא שר לשעבר, הוא גם כן סופר וכותב בשנותו יומי, שאני כל יום בשש בבוקר אני מקבל את הדוח שלו ואני קורא. אמן אן נראקם ונבני על הזה הלקא הרائع والإيجابي والذي أسعدنا كثيراً وجودكم بيننا لنشعر سوياً أننا بيداً واحدة من أجل صناعة السلام. نحن רוצים באמת לסמוך ולהסתמך על הקשר הזה, ומאחר ואנחנו שנינו נשתף פעולה ביחד כדי להתוות את הדרך ולבנות ועוד בקשה קטנה, אם אני לא טובה בפייסבוק וכל זה, אבל כל מי שמכם שיש לו תמונות מהסיור הזה ואיזושהי מחשבה והגיד, אפרופו הבקשה של זיית האחרונה שתפקידכם להסביר בחברה הישראלית, זה על כתפיכם לעשות לזה נפשות גם בחברה הישראלית, שימו בפייסבוק או תשלחו לנדב לפייסבוק של העמותה 2-3 תמונות, מחשבה, הרגשה, משהו שעבר לכם בראש מהסיור הזה, ואולי נצליח באמת להפיץ את זה קצת לעוד כמה אנשים בחברה הישראלית. מג'נון עמליה. כל אקווה לטובה. כל הכבוד. כל אקווה לטובה. זה, רגע, זה...